חבר'ה, המבורגר! מה קורה? אח שלי. תודה רבה. תהיו בריאים, תחזרו בשלום למשפחות, אוהבים אתכם. בבקשה, נשמות יפות בתיאבון. תודה רבה. בתיאבון. עוד? הקמת לעצמך, אני רואה מוצב משל עצמך. לא לקום, לא. לא, תשב. אני לא אקום. אני אאכיל אותך אם אתה רוצה. בתיאבון, למה? אתה צריך שקט מהם, הם אוכלים לך את הראש? וואה. אז אתה מתבודד, אתה בזמן כזה של שקט, או שאתה פשוט... אתה שומר. רוצה שאני אחליף אותך? אני שומרת טוב. אתה רוצה עוד אחד? לא. לאחר כך? טוב. רעבים? קחו. תודה רבה, נתנו ראיתי. חבר'ה, בואו. תודה רבה לה. קחו, חבר'ה. תאכלו. עייפתי מהעלייה. העלייה? לא ראיתי את אמא שלי כבר 4 שבועות, אני פה בשביל זה. אתם בטח ראיתם דבר אחד או שניים. איך מתמודדים עם זה? איך כאילו... מנסים שלא. אולי זה המנגנון הגנה הכי... מנסים שמה? שלא להתמודד? מנסים לטפל. תמיד אומרים שיש זמן לחשוב ולהקל, אז כאילו מנסים פשוט שלא להקל, שלא לחשוב. כאילו הנשמה מתנתקת ניתוק והראש קופץ מוחלט, במחשב. רובוט, שצריך לעשות X ויעשה אותו. כרגע אנחנו לא חושבים על הדברים האלה. אנחנו עושים את המשימה שלנו ואנחנו נחשוב על זה בסוף המלחמה. חבר שלי אביתר דוד עכשיו נמצא בעזה, חטוף מהמסיבה. אביתר דוד מכפר סבא, אני חושב עליו כל יום, בעיקר עכשיו. אחי, רוצה להגיד לך שאני בעד להציל אותך. לא עובר יום שאני לא חושב עליך. אני אוהב אותך, אוהבים אותך, ואני מת שתחזור הביתה, אחי. כל היום לא בכיתי. אשכרה. אני מאחלת לך שאתה תיכנס ואתה תמצא אותו, אתה תיקח אותו יד ביד, תביא אותו לפה, ואנחנו נביא לכם לשניכם המבורגר. לא יודעת, כאילו, אני באמת, אני אשבעת לך, אין אופציה אחרת, אין, אני לא חושבת בראש על משהו אחר. עם ישראל, עם ישראל. טעים? חסר לך משהו? אכלתם? היה טעים? תשמרו עלינו, אלופים. איזה כיף. יש יותר טוב מזה, חבר'ה, בריאות, תחזרו בשלום. רגע, אתה גדול, אתה תת 2. אתם דיניים, לא? בגיא צלמה